שייך מצד אחד לתעניות החורבן, או על הרצף של תעניות החורבן, וצריך להבין את המשמעות שלו בהקשר הזה. מצד שני אפשר להתעלם מהעובדה שהוא נמצא בג' בתשרי, בעשרת ימי תשובה, אחרי ראש השנה, וברור שיש לו גם משמעות בהקשר הזה. מה קרה? מה האסון הנורא שקרה ברצח גדליה בן אחיקם, שהופך את היום הזה להיות אחד מהימים שכל ישראל מתענים בהם, כמו עשרה בטבת, וז' בתמוז, תשעה באב, כל התעניות של החורבן. הגמרא אצלנו במסכת ראש השנה בדף ח' עמוד ב' שואלת את השאלה מה בעצם קרה בצום השביעי. כן, הפסוק בזכריה, כה אמר אדוני צבאות, צום הרביעי וצום החמישי וצום השביעי וצום העשירי יהיה לבית ישראל לששון ולשמחה ומועדים טובים, אמת והשלום יאהבו. ארבע תעניות שהן תעניות החורבן, והגמרא שואלת מה זה באמת הצום הזה, צום הרביעי. אז אומרת הגמרא פה, סליחה, צום השביעי, מה זה הצום השביעי? השביעי, כן, חודש תשרי, זה ג' בתשרי, שבו נהרג גדליה בן אחיקם. ומי הרגו? ישמעאל בן נתניה, הרגו. ללמדך ששקולה מיתתן של צדיקים כשריפת בית אלוהינו. בעצם הגמרא שואלת את השאלה, היא אומרת, איך יכול להיות שהצום הזה, הרצח של גדליה בן אחיקם, איך יכול להיות שהוא הופך להיות תענית, איך יכול להיות שהוא מצטרף לתעניות החורבן? כן, הנביא זכריה מציין ארבע תעניות שהם כולם על אותו רצף, שיהפכו לבית ישראל לששון ולשמחה. וכמו שאמרתי קודם, יש שם את עשרה בטבת, י"ז בתמוז, תשעה באב, ובאופן מפתיע גם צום גדליה בן אחיקם. אז זה מה שבעצם מפריע לגמרא, מה זה קשור? מה זה קשור לחורבן? אז זה נכון ש... כמו שרואים בפסוקים, בעיקר בספר ירמיה, שהייתה איזושהי תקווה לשיקום של שארית הפלטה בארץ ישראל אחרי החורבן, ובעקבות הרצח התקווה הזאת נגוזה, ובעצם זה היה, כן, המסמר האחרון בארון הקבורה של ההתיישבות היהודית בארץ ישראל אחרי חורבן הבית הראשון. אבל עדיין זה לא החורבן, זה עוד איזשהו עוד, כן, רעש משנה, כן, עוד איזה משהו, עוד דבר שקרה, אבל זה לא החורבן, מדובר על קבוצה יחסית קטנה של יהודים שמנסו איכשהו להשתקם פה, אבל בסדר, זה לא הצליח. למה זה חורבן? והגמרא מפתיעה אותנו לזה שהיא לוקחת אותנו בכלל לא לסיפור שהוא סיפור לאומי, לא סיפור של התיישבות בארץ ישראל. היא הופכת את זה למשהו פרסונלי. זה תענית על גדליה בן אחיקם. ולמה מתענים עליו? אז הגמרא הופכת את הסימן שלה לסימן קריאה. אז סימן, מפה אני לומד, מזה שכן תוקן להתענות בחודש השביעי על רצח גדליה בן אחיקם, מכאן אני לומד שהרצח של גדליה בן אחיקם, כאשר כן מת, נפטר צדיק, אז זה שקול כמו חורבן בית אלוקינו. אם התקנה של התעניות שמה על רצף אחד את הצום השביעי ביחד עם שלושת הצומים הצומות האחרים, סימן שמיתתם של צדיקים שקולה כשריפת בית אלוקינו. עכשיו יש פה הרבה דברים שצריך לשאול, הרבה שאלות שצריך לשאול. קודם כל, אנחנו לא, כן, לא יודע כמה, מי היה גדליה בן אחיקם, כמו יש לנו קצת בפסוקים איזשהו תיאור, אבל משה רבנו, אהרון, בוא נגיד, היו כמה יהודים שהיו גדולים, איך שלא נראה את זה, כמגדליה בן אחיקם, ולא ידוע לנו שתקנו תעניות על פטירתם, אם באמת שכולם מתן של צדיקים, כשריפת בית אלוקינו, אז אפשר להגיד, הרי החסידים, אתם יודעים שיש להם כזה קובץ יורצייטים, בשביל לעשות לחיים ולא להגיד תחנון, כאילו, אז יש מלא, כמעט כל יום, פעם כשלמדנו בשיח, היה לנו אחד מהחבר'ה, היה לו את זה, וכל יום היה מוציא, מספר לנו היורצייט של מי היום, אבל אין יום בלי יורצייט, אין יום שאין פטירה של צדיק.
אז לכאורה היינו צריכים להיות בתענית מתמשכת כל החיים, בגלל שגדולה, תרתם שתדיקים, תרתם שתדיקים, כשריפה שקולה, כשריפת בית אלוקינו. למה דווקא גדליה? במה דווקא הוא זכה? מה? אם הפכו את זה ללחיים כל יום. כן, הם ממתיקים את זה, כן, אבל בסוף, אם זה כחורבן בית אלוקינו ויש פה תענית שתוקנה על מיטתו של הצדיק, אז אנחנו בבעיה. אני לא אומר בניסוח שיש כאלה דעת שאומרים, אם אני הייתי מת הוא היה מתענה עליי, אז למה שאני מתענה עליו? אני לא אומר את זה ככה, הוא היה צדיק, כן? אבל עדיין, במזח הגדליה, שדווקא הוא, מכל הצדיקים שהיו מהלך הדורות, דווקא הוא הצדיק ש... בזכותו תוקנה מתענית צום גדליה בן אחיקם. אז קודם כל אני רוצה להתייחס לעצם האמירה הזאת, כן, שגדולה, כן, שקולה מתנם שתתיקים כשריפת בית אלוקנו. למה? מה פשר האמירה הזאת? צדיק, בסדר, כאילו נפטר, צערנו, בשנה החולפת נפטרו כמה צדיקים, בסדר, העולם מתקיים, העולם ממשיך לזרום הלאה, אנחנו חיים, ואולי חיים גם בסדר, כן, יש לנו צרות אחרות, גם אחרי שהצדיקים הסתלקו, זה כמו חורבן בית אלוקינו. אז באמת צריך להבין, מה זה צדיק? מה המשמעות של צדיק? מה בעצם צדיק עושה? מה הפעולה של הצדיק? אז אני רוצה להתייחס לגמרא אחרת, מסכת כתובות. הגמרא בכתובות, בדף ה', מביאה דרשה דרש בר כפרה, גדולים מעשה צדיקים יותר עם מעשה שמיים וארץ, דילו מעשה שמיים וארץ כתיב אף ידי יסדה ארץ וימיני טיפחה שמיים, ואילו מעשה ידיהם של צדיקים כתיב מכון ישבתך פעלת השם מקדש השם כוננו ידיך. גדולים מעשה צדיקים יותר מבריאת שמיים וארץ. למה? כי בריאת שמיים וארץ כתוב אף ידי יסדה ארץ וימיני טיפחה שמיים, יש ידי וימיני שתי ידיים, ומעשה צדיקים כתוב, ואיזה פסוק כן הגמרא מביאה, בר כפרה מביא, מקדש השם כוננו ידיך, פתח בקד וסיים בחבית. גדולים מעשה צדיקים יותר משמיים וארץ, ופתאום הראיה זה מקדש השם כוננו ידיך. מי דיבר על מקדש? דיברנו על צדיקים. אבל לפני זה, מה הפירוש של גדולים מעשה צדיקים יותר משמיים וארץ? שהקדוש ברוך הוא אף ידי יסדה ארץ ומיני טיפחה שמיים, וצדיקים מקדש השם כוננו ידיך. אז בעקבות הדברים של המהרש"א פה צריך להסביר ככה, הקדוש ברוך הוא בורא את העולם בשתי ידיים, כן, ידי יסדה ארץ, זה יד שמאל, שיד שמאל בונה את הצד החומרי של המציאות של העולם, וימיני טיפחה שמיים, שמיים זה השם, זה כל מה שכל המעבר, כן, בעצם יש את הצד של הרוח שמתגלה בתוך המציאות, ובבריאה המציאות הזאת בנויה כניגוד, כלומר אפשר לחיות את הארץ בלי השמיים, יש אנשים כאלה שבוחרים לחיות את הארץ בלי השמיים, וזאת אופציה, וזו הבחירה החופשית, הבחירה של האדם, האם לחיות בתוך הארץ את השמיים או לחיות את הארץ במנותק מהשמיים. אבל מעשה צדיקים, מקדש השם כוננו ידיך, בעצם המקדש מכונן את שתי הידיים ביחד, המקדש הוא זה שמחבר את השמיים והארץ, המקדש הוא המקום של השראת שכינה, הוא המקום שבו הקדוש ברוך הוא מתגלה במציאות, הוא המקום שבו עם ישראל עובדים ובעצם מקשרים את כל הדרגות, את הדצחם, כן, ומעלים את הכל כלפי מעלה. ולכן החוליה של הקשר והמפגש בין שמיים וארץ, זה בית המקדש. אז הבריאה מראש היא בריאה כזאת שנותנת אופציה לפיצול, אבל המקדש הוא זה שמחבר. כמגדל דוד צווארך בנו לתלפיות, חז"ל דורשים את זה על המקדש, הוא כמו הצוואר, שמחבר בין הראש לבין הגוף, בין מעלה ומטה, זה המקדש, מחבר את הרוח ואת החומר. מה זה קשור לצדיקים אבל? הרי הוא דורש בר, דרש בר כפרה, גדולים מעשה צדיקים יותר בריאת שמיים וארץ. ואחרי זה הפסוק מוכיח שהמקדש הוא יותר גדול מעשה שמיים וארץ. למה זה קשור לצדיקים? אז כנראה שהתשובה, שמקדש וצדיקים בעצם זה אותה פעולה.
צדיק, צדיק יסוד עולם. מה הצדיק עושה? הצדיק פשוט חי בעולם הזה את השמיים. הוא עושה בעצם המציאות שלו, בעצם החיים שלו. הוא מחבר בין מעלה למטה. הוא חי את החיים של העולם הזה מתוך חיבור עמוק לעולם של הרוח. יוסף הצדיק, שהוא הדגל, המודל של הצדיק, צדיק יסוד עולם, זה בדיוק הסיפור של הצדיק. לחיות את העולם הזה ולחיות את העולם הזה. הצדיק הוא לא צריך להיות מישהו פרוש, מנותק מהחיים. הוא חי את החיים בפול. יוסף הצדיק הוא המשביר לכל עם הארץ. זה הכוח של החומר בעם ישראל. משיח בן יוסף זה הכוח של החומריות. בכור שורו הדר לו. יוסף הוא כולו, כן, כביכול הוא נמצא בעולם של החומר. אבל מצד שני, החיבור שלו לחומר כל הזמן מחזיק חזק בתוך זה את הסיפור של השמיים. כל הזמן גם מקשר בין מעלה ומטה. כן, שם שמיים שגור על פיו, אבל מעבר לזה, בעצם הוא מגלה את הרוח, את העליוניות שבתוך המציאות של החומר, של היום-יום. וזה בעצם הצדיק. ולכן הצדיקים הם פועלים את פעולת המקדש. המקדש והצדיק זה בעצם אותו דבר. ומה הסיפור המשותף? היכולת לחבר בין מעלה למטה. לחיות חיים של קדושה, חיים של רוח, חיים של שמיים בתוך הארץ. ולכן מעשי צדיקים הם כמו המקדש. וגדולים הצדיקים מבריאת שמיים וארץ. כי הצדיקים הם אלה שנעשים שותפים לקדוש ברוך הוא במגמה, בתכלית של העולם. וזה לא להשאיר את העולם כמו שהוא נברא בנתק, אלא ליצור את החיבור בין שמיים וארץ. ליצור את החיבור בין העולם העליון, הרוחני, כן, עולם הרוח, לבין העולם של המציאות הממשית בעולם הזה. ואם אני חוזר לגמרא אצלנו, בדף יח"ח עמוד ב', ללמדך ששקולה מיטתן של צדיקים כשריפת בית אלוקינו. מיטת צדיקים שקולה כשריפת בית אלוקינו. אז בתודעה שלנו המקדש, זה הכל. כל הכיסופים וכל התפילות וכל כן, כל מה שאנחנו כל הזמן מתפללים אליו זה למקדש. כאילו השיא של השלמות, של הגילוי האלוקי בעולם, זה המקדש. ואומרת לנו הגמרא, תקשיבו, אבל בסוף המקדש זה איזשהו מרכז של כל עם ישראל, זה מקום שבאמת זה מתגלה בצורה שלמה ומלאה, אבל בעצם כל צדיק הוא בחינת מקדש. ועמך כולם צדיקים. וכל יהודי שחי את החיים בעולם הזה מתוך חיבור לעולם של רוח, הוא בעצם בחינת מקדש. ובסוף הצדיקים גם מביאים לבניין המקדש. כאשר יש הרבה חיבורים כאלה בין מעלה ומטה, בין שמיים וארץ, אז גם המקדש נבנה. ופה אני רוצה אולי להציע תשובה לשאלה ששאלתי בהתחלה. גדליה בן אחיקם, בסדר, צדיק, היו עוד הרבה צדיקים. למה התענית, כן, נקבעה דווקא בג' בתשרי? למה דווקא הוא זכה שאותה אמירה של הגמרא, שגדולה מיטתם של צדיקים, שגדולה מיטתם של צדיקים, שריפת בית אלוקינו, למה דווקא דרך גדליה בן אחיקם? אני רוצה להציע שזה לא הדמות, זה לא דווקא גדליה, זה לא האיש, אלא זה התאריך. בעצם קבעו לנו חכמים תענית בג' בתשרי, אחרי ראש השנה, יום או יומיים, תקנו לנו תענית על צדיק. ובעצם התענית הזאת אפשר לקרוא לה תענית הצדיקים. באותו, ביום הזה אנחנו בעצם כוללים עם גדליה בן אחיקם את כל הצדיקים שהסתלקו, שהסתלקותם שקולה כשריפת בית אלוקינו. וזה היום להיזכר בדבר הזה. זה היום שבו אנחנו צריכים להיזכר ולחדד לעצמנו את הנקודה הזאת שקיבלנו עליהם מלכות השם. מלוך על כל המקולה בכבודיך, תן פחדך, אמרנו את זה אתמול. והשאלה הגדולה היא איך אנחנו חיים את היום שאחרי. זאת השאלה. אנחנו רוצים מלכות השם. מלכות השם קל לדמיין אותה כמשהו שקשור למקדש. והתפלל למקדש, וברור שזה נכון, וזה רצוי, וברור שהשיא של הגילוי שכינה בעולם דרך המקדש.
אבל תענית על הצדיק מיד אחרי ראש השנה, בעצם אומרת לנו, חוץ מהתפילה והייחול למקדש, זה תלוי בנו, בכל אחד ואחד מאיתנו. איך אותם אמירות של אתמול, של מלוך כולם כולם בכבודיך, איך הן מתרגמות לחיים הפשוטים שלנו? עד כמה אנחנו, גם כן, במובן מסוים, כל אחד לפי כוחו, עד כמה אנחנו באמת צדיקים? צדיקים כאלה שמנסים בחיים שלנו לחיות חיים של משמעות, חיים של ערך, חיים של רוממות, חיים של קדושה, חיים של חיבור בין מעלה ומטה. כל אחד מהמקום שלו. אבל בעצם זה התרגום, התרגום של מלוך כולם כולם בכבודיך, זה בעצם השאלה הנוקבת שאנחנו נשאלים דרך מיטתו של גדליה בן אחיקם. ואיפה אתה בסיפור? ומה אתה? איפה אתה צדיק? איפה אתה מגלה את מלכות השם בעולם? בהמשך העמוד פה, בדף י"ח עמוד ב', יש דבר מאוד מעניין. הגמרא בהמשך אומרת, מוטי ורבחה, ברונה, בתלתה בתשרי, בתילת, אדקרתה מנשטריה. כן, בג' בתשרי, אותו דריך. בתלה, אזכרה, אזכרת שם השם מהשטרות. זה מופיע מגילת תענית, שגזרה מלכות יוון שמד, שלא להזכיר שם שמיים על פיהם. וכשגברה מלכות חשמונאי וניצחו, מתקינו שיהיו מזכירים שם שמיים אפילו בשטרות. וכך היו כותבים בשנת כך וכך ליוחנן הכהן גדול, לאל עליון. כשאמרו חרמים בדבר, אמרו למחר זה פורע את חובו, ונמצא שטר מוטל באשפה וביטלום. ואותו היום עשאו יום טוב. כלומר, באו היוונים, אחת מהגזרות שלהם, גזרות הדעת, הייתה שאסור להזכיר שם שמיים. החשמונאים, כן, בני מתתיהו, ניצחו את היוונים. עכשיו הם באים ואומרים, נזכיר שם שמיים, והכי נזכיר שם שמיים, ובכל מקום נזכיר שם שמיים. ואז הם באים ואומרים, גם בשטרות, שטרות הלוואה, שטרות מכירה, כל שטר, כותבים את התאריך, את השנה ליוחנן כהן גדול, ומוסיפים שם שמיים לאל עליון. מה כתוב על הדולר, נכון? של ארצות הברית גם כן יש איזה משהו... אז בעצם הם למדו מהחשמונאים שזה מה שהם עשו על השטרות. הם מתכוונים לאלוהי הדולר. ואז באו חכמים מאוחרים ואמרו, באמת זה רעיון יפה, כן? זה רעיון שיש בו משהו מאוד חזק, כן? לבוא ולהגיד ששם שמיים נמצא בכל מקום, גם בשטרות. מצד שני, כן, למחר זה פורע את שטרו, פורע את חובו. מה עושים שטר אחרי שהוא נפרע? זורקים לפח. ואז שם שמיים מתגולל באשפה. וביטלו את הזכרת ששמיים בשטרות, ובג' בתשרי הצליחו להנהיג את זה. רש"י אומר, זה לא היה פשוט. רש"י כותב פה, ובקושי יכלו לבטל, שכבר נהגו העם. כשאמרו חכמים וביטלו, מוכשר הדבר בעיניהם, ונחשב להם לנס ועשו יום טוב. זה נחשב להם כמו נס שנעשה יום טוב. שמה? שהצליחו לבטל את שם שמיים משטרות. נראה לי שזה גם כן עוד מתאים ליום הזה. ליום הזה של גילוי מלכות השם בעולם. וגילוי מלכות השם בעולם מצד שני, זה דבר שצריך להיות נוכח בחיים. נוכח בכל מקום. מצד שני, עם הגבולות המתבקשים. במקום שהוא מכבד, מקום שבאמת הוא, כן, הוא ממליך. ואם זה בסוף מגיע להשפעה, זה לא ממליך, אלא בסוף זה גורם לביזיון. אבל זה היום הזה, זה היום של התרגום של מה זה אומר שקיבלנו עליהם את מלכות השם. מה זה אומר שאנחנו ממליכים את הקדוש ברוך הוא עלינו למלך? איך זה הופך להיות מאיזה אמירות לחיים, למשהו ממשי במציאות. ופה בהקשר הזה, מגיע המושג של הצדיק וההקבלה בין הצדיק לבית המקדש, ובא ואומר לנו, אנחנו רוצים כולנו מקדש. המקדש מתחיל מכל אחד ואחד מאיתנו, מהצדיקות שלנו. מה זה צדיקות? זה לא איזה כן יעד לא מוגדר. צדיקות זה משהו מאוד פשוט,
זה יותר לחיות את החיים שלנו מתוך חיבור למגמת מלכות השם בעולם. מה זה אומר? לכל אחד זה אומר משהו אחר. שהשם הוא יותר מלך שלי היום. שהשם הוא יותר מלך שלי אחרי שקיבלתי מלכותו עליי אתמול. מה זה אומר שיותר מלך שלי? כל אחד עושה את החשבון שלו. נקודה אחת, משהו מסוים, שאני יכול להגיד, תשפ"ד, מלכות השם מתורגמת אצלי בנקודה מסוימת. לא חייבת להיות מפוצצת. משהו. משהו שמלכות השם בעצם, קבלת מלכות השם בעולם, גורמת לי להיות יותר טוב, להיות יותר מחויב, להיות יותר בסיפור, להיות יותר רוצה את התיקון השלם הזה. טוב, רציתי לדבר גם על ההיבט הלאומי, אבל נשאיר את זה להזדמנות אחרת. אז דיברנו על ההיבט של צום גדליה כאחד מהתעניות של החורבן, וחיברנו את זה בסוף, כן, לתאריך המיוחד שבו אנחנו נמצאים עכשיו בעשרת ימי תשובה, והמסר, כן, והמסר אולי המוסר, כן, שיש מהאמירה הזאת שיש כולם מיתה צדיקים כשריפת בית אלוקנו לכל אחד ואחד מאיתנו, שנזכה בעזרת השם לקבל מלכותו עלינו ברצון.